פרק מ', ב-25 שנה לגלותנו, בראש השנה בעשור לחודש, ב-14 שנה אחר אשר הוכתה העיר, בעצם היום הזה הייתה עלי יד אדוני ויבא אותי שמה, ומראות אלוהים הביאני אל ארץ ישראל, ויניחני אל הר גבוה מאוד, ועליו כמבנה עיר מנגב. ויבא אותי שמה, והנה איש מראהו כמראה נחושת, ופתיל פשתים בידו, וכנה המידה והוא עומד בשער. וידבר אלי האיש, בן אדם, ראה בעיניך, ובאוזניך שמע, ושים לבך לכל אשר אני מראה אותך, כי למען הראותך הובאת הנה. הגד את כל אשר אתה רואה לבית ישראל. והנה חומה מחוץ לבית סביב סביב, וביד האיש כנה המידה, שש אמות באמה ותופח, ויעמוד את רוחב הבניין קנה אחד, וקומה קנה אחד. ויבוא אל שער אשר פניו דרך הקדימה, ויעל במעלותיו, ויעמוד את סף השער קנה אחד רוחב, ואת סף אחד קנה אחד רוחב. והתה קנה אחד אורך, וקנה אחד רוחב, ובין התאים חמש אמות, וסף השער מאצל אולם השער מהבית קנה אחד. ויעמוד את אולם השער מהבית קנה אחד. ויעמוד את אולם השער שמונה אמות, ואליו שתיים אמות, ואולם השער מהבית. ותאי השער דרך הקדים שלושה מפה ושלושה מפה, מידה אחת לשלושתם, ומידה אחת לאלים מפה ומפה. ויעמוד את רוחב פתח השער 10 אמות, אורך השער 13 אמות, וגבול לפני התאות אמה אחת, ואמה אחת גבול מפה, והתא שש אמות מפה, ושש אמות מפה. ויעמוד את השער מגג התא לגגו, רוחב 25 אמות, פתח נגד פתח. ויעש את אלים 60 אמה, ואל אל החצר השער סביב סביב. ועל פני השער העיתון, על לפני אולם, השער הפנימי 50 אמה, וחלונות אטומות אל התאים, ואל אליהמה לפנימה, לשער סביב סביב, וכן לאלמות, וחלונות סביב סביב לפנימה, ואל איל תימורים. ויביאני אל החצר החיצונה, והנה לשכות ורספה עשוי לחצר סביב סביב, 30 לשכות אל הרצפה, והרצפה אל כתף השערים לעומת אורך השערים, הרצפה התחתונה. ויעמוד רוחב מלפני השער התחתונה, לפני החצר הפנימי, מחוץ מאה אמה, הקדים והצפון. והשער אשר פניו דרך הצפון לחצר החיצונה, מדד אורכו ורוחבו, ותאב שלושה מפה, שלושה מפה, ואליו ואל למיו היה כמידת השער הראשון 50 אמה אורכו ורוחב 25 באמה, וחלוניו ואל למיו ותימוריו כמידת השער אשר פניו דרך הקדים, ובמעלות שבע יעלו בו ואל למיו לפניהם, ושער לחצר הפנימי
נגד השער לצפון ולקדים, ויעמוד משער אל שער מאה אמה, ויוליכני דרך הדרום, והנה שער דרך הדרום, ומדד אליו ואלמיו כמידות האלה, וחלונים לו, ולאלמיו סביב סביב, כהחלונות האלה 50 אמה אורך, ורוחב 25 אמה, ומעלות 7, עולותיו ואלמיו לפניהם, ותימורים לו אחד מפה ואחד מפה אל אליו, ושער לחצר הפנימי דרך הדרום, ויעמוד משער אל השער דרך הדרום 100 אמות, ויביאני אל חצר הפנימי בשער הדרום, ויעמוד את השער הדרום כמידות האלה, ותאב ואליו ואלמיו כמידות האלה, וחלונות לו ולאלמיו סביב סביב 50 אמה אורך, ורוחב 25 אמות, ואלמות סביב סביב אורך 25 אמה, ורוחב 5 אמות, ואלמיו אל חצר החיצונה, ותימורים אל אליו, ומעלות 8 מעליו. ויביאני לחצר הפנימי דרך הקדים, ויעמוד את השער כמידות האלה, ותאב ואליו ואלמיו כמידות האלה, וחלונות לו ולאלמיו סביב סביב אורך 50 אמה, ורוחב 25 אמה, ואלמיו לחצר החיצונה, ותימורים אל אליו מפה ומפה, ושמונה מעלות מעליו. ויביאני אל שער הצפון, ומדד כמידות האלה, תאב אליו ואלמיו, וחלונות לו סביב סביב, אורך 50 אמה, ורוחב 25 אמה. ואליו לחצר החיצונה, ותימורים אל אליו מפה ומפה, ושמונה מעלות מעליו, ולשכה ופתחה באלים השערים, שם ידיחו את העולה, ובאולם השער שניים שולחנות מפה ושניים שולחנות מפה, לשחוט עליהם העולה והחטאת והאשם. ואל הכתף מחוצה לעולה, לפתח השער הצפונה, שניים שולחנות, ואל הכתף האחרת אשר לאולם השער, שניים שולחנות, 4 שולחנות מפה ו4 שולחנות מפה לכתף השער, 8 שולחנות עליהם ישחטו. ו4 שולחנות לעולה אבני גזית, אורך 1.5 אמה, ורוחב 1.5 אמה, וגובה 1 אמה, עליהם ויניחו את הכלים אשר ישחטו את העולה בם והזבח. והשפתיים תופח אחד מוכנים בבית סביב סביב ואל השולחנות בשר הקורבן. ומחוץ על השער הפנימי לשחוט שרים בחצר הפנימי אשר אל כתף שער הצפון, ופניהם דרך הדרום, אחד אל כתף שער הקדים פני דרך הצפון. וידבר אלי, זו הלשכה אשר פניה דרך הדרום לכהנים שומרי משמרת הבית, והלשכה אשר פניה דרך הצפון לכהנים שומרי משמרת המזבח, המה בני צדוק, הקרבים מבני לוי אל אדוני לשרתו. ויעמוד את החצר אורך 100 אמה, ורוחב 100 אמה מרובעת, והמזבח לפני הבית. ויביאני אל אולם הבית, ויעמוד אל אולם 5 אמות מפה ו5 אמות מפה, ורוחב השער 3 אמות מפה ו3 אמות מפה, אורך האולם 20 אמה,
ורוחב ה12 אמה, ובמעלות אשר יעלו אליו, ועמודים אל האלים אחד מפה ואחד מפה.